דרשתי קרבתך בכל ליבי קראתיך דרשתי קרבתך בכל ליבי קראתיך. עמנואל ללא ספק היה אחד הלוחמים הכי מוכשרים שקמו לנו פה במדינת ישראל. לא לחינם ביחידה היו שהשוו אותו לבר כוכבא, וההשוואה הזאת בהחלט מתבקשת הן בגלל ההיבט הדתי-אמוני והן בגלל ההיבט של הלוחם. תמיד עמנואל היה מושך את הדברים למקומות שאף אחד לא היה מאמין שאפשר לעשות אותם. תמיד לקחת את זה עוד צעד אחד קדימה. לעמנואל היה לב רחב, זה דבר שאפיין אותו מאוד. אחרי שהוא נפטר אני שמעתי המון סיפורים. הוא מעולם לא חשב על עצמו, תמיד הוא חשב על הכלל, על האחרים. זה התחיל כבר בשלבים המוקדמים של השירות, שהוא תמיד היה חושב איך לעזור לחברים מהצוות, גם בסיום של ניווטים ומסעות מאוד מפרכים. הדבר הראשון שעמנואל עשה זה לדאוג לצוות. לא חשב על עצמו, לא דאג לציודים של עצמו, רק על הצוות כל הזמן. כל פעם שהוא היה צריך לקבל החלטות לגבי המשך השירות שלו, הוא תמיד היה עושה חישובים של מה נכון מבחינת התרומה שלו, לא מה טוב לעמנואל עצמו. אצל עמנואל המערכת הערכית היא שונה מאצל אחרים. בדרך כלל אנשים מעריכים אנשים שהצליחו, שהשיגו כסף, שיש להם תואר, שיש להם דרגות על הכתפיים. אצל עמנואל כל זה לא נחשב. מה שחשוב מבחינתו זה אם אתה בן אדם. כמה אכפת לך, כמה אתה עוזר, כמה אכפת לך מעם ישראל. וזו היה צורת ההסתכלות שלו. פשוט לא יאמן איזה צניעות וביחס לבן אדם שהוא היה. גם כשבעצם הוא היה אחד מהלוחמים הכי מעוללים שקמו לנו פה במדינה, הוא כל הזמן היה אומר שהלוחמים האמיצים האמיתיים זה החירניקים, שהם מחרפים את נפשם. הוא תמיד המעיט בתרומה שלו בעצם המעיט במה שהוא ביחס ללוחמים האחרים. וצריכים להבין שהבן אדם הזה היה במקומות שפשוט לא נתפס לחשוב שלוחם ישראלי עשה דברים כמו שעמנואל עשה. תראה, הפעם האחרונה שדיברתי עם עמנואל היה בערך יממה לפני הפעולה. זה היה, אני זוכר, ביום חמישי אחר הצהריים. אני חזרתי כמה ימים לפני זה מהמלחמה בלבנון, ודיברנו דווקא לא מעט, ואני כיתרתי לו על התוצאות המאוד לא טובות של צה"ל, והוא אמר שזה משהו שהיה צריך לקרות כדי שעם ישראל יתעורר ויבין. הוא היה מאוד רגוע בשיחה, הבנתי ממנו שהוא הולך לקראת משהו, לידתי לא היה לי מושג על מה מדובר, מתי, והתרשמתי דווקא מהרוגע שלו, הוא לא היה נראה לי לחוץ במיוחד. אני חושב על עמנואל כל הזמן אני חושב מה עמנואל היה חושב על דברים, מה הוא היה עושה, ואני מקווה שזה יעזור לנו להיות יותר טובים.